שלום רב לכם, והנה חלף לו שבוע ואנחנו כבר שוב בתוכנית שלנו עם שר האמונה, מורנו ורבנו, עטרת ראשנו, הרב שלום ארוש ליטא, מחבר ספרי הגנים, ראש מוסדות חוץ של חסד. הזכות הגדולה שלנו לארח אותו, ברכת שלום עליכם, כבוד הרב. זכינו, שאלו אותי איך אני שמח תמיד, אמרתם להם. אני זוכר לעשות תשובה כל יום, שנים, עשרות שנים, בחדשים. אבל אדם, רבנו אמר שאדם עושה שעת בדודות, בחולים לא, על כל עברנו הטוב. אפילו לא הצליח. אז זה, אדם לא... אלו אמונות. ובאמת טעיתי, כתוב במשנה מסכת פאה פרק א', ותלמוד תורה כנגד כולם. במשנה לא כתוב שהתבודדות היא המעלה העליונה והגדולה מכולם, אבל בא רבנו ואומר לנו שהתבודדות היא מעלה אפילו יותר גדולה מתלמוד תורה. הראיה, כי הוא אומר, התבודדות היא מעלה עליונה וגדולה מן הכל. נחמן הבן שלי אמר לי, מה שקראנו פרשת כי תבוא, כל כך הרבה קללות, וואו. מה כתוב שם? תחת. אשר לא עבדת את השם אלוקיך בשמחה ובטוב לבב. יוצא זה מה? שאדם לא עובד את השם בצבא. למה? כאילו לא עושה תשובה כל יום. אי אפשר לבד תעשים משמחה, כמו שאמרתי, להיות בשמחה תמיד, אי אפשר. אם אתה לא עושה שעוד יוצא, כתוב שהתבודדות או מעלה, אלוהיה גדולה מכל, שדבר שמגן על האדם מכל הקלורות, כל הדינים, זה ההתבודדות. זה שכתוב בחומש. אם כך, הרב, למה כל כך קשה לדבר עם השם? אדם יכול לדבר עם בני אדם שעות על גבי שעות. הוא בא לדבר עם השם ופתאום נסתם לו הפה. לא יוצאים המילים. פה זה דיבור שמוד... הדיבור הזה זה דיבור של אמונה, שאדם יש לו אמונה, אז אני אקרא לכם ממש דיבור חשוב. הספר כוח באור כותב, יש תפילות על שמחה, כן, אומר ככה, אנחנו נחשב נפש, נחשבים אצל הבורא כמו בנים ממש. הוא כותב, כל צערך כי ויכול השם שלו צער, ויסוריך כי ויכול השם אצלו יסורים. מה, למה כשבו שלו צער ויסורים? למה? על שאיננו רוצים לקבל איתך תענוגים. הוא כותב שהבורא יש לו תענוג, אתה מתענה בתענוג עד אין הסוף בהשפיעך עלינו טובות. מצד אחד
יש לו סיורים שאנחנו לא רוצים לקבל את הטובות שלו. אצל השני יש לו תענוג שמשפיע עלינו טובות. אז שואל אותי למה, מי לא רוצה לקבל טובות? כך שואל אותי. מי שלא מתבודד, לא מתבודד כל יום, למה? כי אתה רוצה לקבל? תביא כלים. כשהוא רוצה לתת לנו טובות. משפיע עלינו טובות בלי סוף. אתה אומר שאתה רוצה? כמו שאדם יבוא לשוק, ככה, בלי שום דבר. יש שפע, תיקח. יקע ביד כמה דברים. הוא צריך סלים, אין לו עם מה לקחת. סלים, כלים, ועגולות. תבוא, יש שפע. אז אתה, אני רוצה לקחת, תקח. לכן מי שלא, רבנו גילה לנו, שהתמילים של התפילה הם כלים קיבל בהם את השפע. אתה רוצה? רוצה יש ככה, אם אדם מתפלל, בעולי כלים לקבל שפע וגורם תענוג גדול לקדוש ברוך הוא. פלמו לא מתפלל, אז זה לא כלים לקבל את השפע. אומר, הצערך ביסוריך. כי בכל הקדוש ברוך הוא יש לו צער ביסורים. כל העניין שלו רק להיטיב. אז חשבתי, חייבים לפני ראש השנה, שידעו שהוא רוצה לתת לנו כל טוב. לכן צריכים להרבות בתפילה. כל השנה, כל שכן, בימים האחרונים של השנה. כל אחד ירבט בתפילה ומתענן לבוא שתהיה לנו שנה טובה, מתוקה, כל עם ישראל יזכו לחזות בשבא, כולם יכירו את הקדוש ברוך הוא, כולם יתקרבו לממש עבודת השם, זיווגים. הייתי בכותל, בקדשתי, שמעת את רב נחמו כמונים. אמר לי, מה נעשה עם מזיווגים? יש עיכוב. אמרתי לו, עיכוב גדול, אז על הזיווגים, אנחנו אנשים אוהבים, צריכים להתפלל על זה הרבה. יש זיווגים. גם יהיה שלום בית. יש לך את עצה לזיווגים ולשלום בית? התבודדות. לי יש עצה, ללמוד את הספר בגן השלום. די. זה לגברים. ומה יצא לנשים? לימודו. חוכמת נשים. כן. אז הנה, מי שבאמת רוצה שלום בית אמיתי, אבל באמת רוצה שלום בית אמיתי, זו העצה הכי טובה שניתן לתשפ"א. לגברים זה בגן השלום, ולנשים זה חוכמת נשים. אז באמת, איך משיגים את הספרים הללו? ב-052-2240-696. לכבוד השנה החדשה, אז הרב. עכשיו צריכים לברך כולה שנה טובה, מתוקה, מתוקה, זיווגים, שלום בית, בנים בנות צדיקים, רפואת הנפש, רפואת הגוף, שמחת חיים,
השנה יזכה כבר לגאולה שלמה מהשם בן דודים דוד, אמן. אמן כן יהי רצון. אז תודה רבה לכם בבית ובכל המקומות. תודה רבה לצוות ערוץ 2000, תודה רבה למורנו ורבנו ולבורא עולם מעל כולם. יהיו ברוכים.